שוב אני מוצץ גבעון תחת גשר מדלין פה כשמעלי העגלות בתנועה מתמדת שוב אני מתחיל לשאול מה לרצות, מה לאכול כשהנמלה העניינית אותי מודדת אחת לאיזה זמן מוגבל אני נשמט אביון ודל ממרוץ הקיר קרה במשתק שקר נפלט משצף מעגל וכמו שוקע תחת גל כשההמולה את מתרחקת ואבא תמיד אומר תעזבנו יום יעזבק היומיים העגלה נוסעת אין הצור אם לא קפצת עליה היום חלפו שנתיים והנה נשארת מאחור צולל חופשי ללא מצנח לכל הכיוונים אני נפתח והתשוקה לכל כיוון אותי הורסת כך שבינתיים אני נח כך כמו שאני מונח כשהתאוצה שמעלי שוב ושוב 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 דורסת אני ברש ומרושרש מביט בנשל הנחש רק יכולתי גם אני איתך להגיע בהשילים בלי כל חשש תרבות של אור אשר יבש וכמו חדש למחוז חפצי אני אגיע אך אבא תמיד אומר תעזבנו יום יעזבק היומיים העגלה נוסעת אם לא קפצת עליה היום חלפו חודשיים, שבועיים ונשארת מאחור חן חן לכם וערב טוב אנחנו בחג סוכות ואני מאחל לכם חג שמח זו שנה חדשה, שנה של... שנה שתהיה טובה בתקווה תקופה של התחלות, שאלות ועגלות למה עגלות אתם שואלים? הנה אתה עומד, עובר את עגלה בתחילת שנה ואתה אומר אני קופץ עליה או לא קפצת, אכלת אותה הנה הנה עוד עגלה, אתה אומר לא לא הפעם אני לא קופץ מה אני פרייר? לא קפצת, מה? אכלת אותה בגדול אז שימו לב שלא תעבורנה איזה 10, 20, 30 שנים ואתם מאחור ככה ככה עגלות הנה קצת רומנטיקה לשיפור האווירה וגם הייתה לי בחורה קצת פירית, קצת לא ברורה אך לא הגיע לה שאשתגע ואז במכונית זכורה אני הרסתי לה את הצורה המסכנה ועכשיו אני אז לך תצא מזה עכשיו איך תצא מזה עכשיו מוצץ גבעול מתחת אל...
משהו את הקשר באמצעי התקשורת, אבל אבא תמיד אומר תעזבנו יום יעזבקה יומיים. העגלה נוסעת אין הסון, אם לא קפצת עליה היום חלפו דקותיים, שניותיים, והנה מאיר עבר עשור. וואו, וואו, ואתה ככה מוצץ גבעול.